כל הדרך למצפה רמון, לצעוק צעקה בתל אביב, ויטלי פרגן. מתבונן ככה כמה שניות אחרי היצירה כאן במוסך ברמת החייל. אני חושב שוואו, ממש. אני יכול להגיד משהו? רק אם אתה מסכים שזה וואו. זה צבוע בלקה כזאת או אחרת, העבודות, ועל יש קונטרסט נורא נורא גדול. אין את השכבות כמו בעצי סנדוויץ' הרגילים, אבל יש קונטרסט נורא חזק, אז כל מה שעושים הוא נורא נורא משמעותי. עכשיו זה one timer, אתה יוצר, כן, יש שריטה, אי אפשר למחוק, אי אפשר לשים שכבה מעליה, זה זה. אפשר, אבל אז אני אזרוק את זה לפח. אז זה זה, ואני גם לא אגע בהם. הם יישארו כאן במוסך ברמת החייל נראה לי, עד שמישהו יזרוק אותם להפך מחזור כאן. או יתלה אותם בסלון ביתו. כן. אנחנו נלך על סלון ביתו. סלון ביתו? לגמרי. אני 5 דקות מסדר מתלה כאן, אני אמצא איזה ברזל באחד ממה שיש במוסך. אבל הן טובות, אני חושב שרואים בהן את ההתרגשות מהסרטון. כאילו, אני לא מורגל בעבודה מול מצלמה, ויש כאן את ההתרגשות, יש כאן התרגשות מהסרטון, שזה גם חלל שהוא לא מוכר לי ואחר, הוא לא בסטודיו או במדבר, הוא בחלל אחר, כולל מצלמה שאני רוקד איתה. ובדיאלוג איתה, אני לא יודע, אני עדיין לא רוקד איתה. אביטלי פרגן, דווקא עם הבלרינס הזה, המון תודה. תודה רבה.